אתמול הלכתי לפה וסוף שבוע הייתי עייף. אני אצטער. זאת אומרת, תגיד לי, וכשהיית בים ועזר לך לא להיות עייף, או עזר אותך יותר עייף. לקחת שני רעיונות שלו והרכבת מהם משהו שלישי. קודם כל, עד כאן הבנת ככה, אתה יכול, בעיקר בקטע הזה, אתה יכול לפתח שיחה עד לשנה הבאה. כל מה שאומרים, אתה יכול או להוסיף על זה משהו או לשאול על זה משהו. עכשיו, בוא נניח, שאתה לא יודע מה להוסיף. נגיד שמישהו אומר לך משהו, ואתה לא יודע איזה אינפורמציה אני יכול להוסיף על זה. הרבה פעמים אם אתה לא יודע מה להוסיף, אז פשוט ישר תעבור לשאלה. תשאל שאלה על הדבר. דבר נוסף, אם אתה לא יודע מה להוסיף, אתה יכול לשאול את עצמך שאלה על הדבר הזה. תגיד שמישהו אומר לך, תן דוגמה נגיד למשהו. תגיד, אני לומד לצייר. אני לומד את צייר עכשיו, ונגיד, אתה אומר, מה אני יכול להוסיף על זה? איזה אינפורמציה אני יכול להוסיף? אז נגיד, אתה יכול לשאול את עצמך שאלות. נגיד, לשאול את עצמך איך אני קשור לציור, או מה אני לומד, או מה אני עושה. תבין? אני לומד לצייר. איך אני קשור לציור בצורה כלשהי? איך אני קשור ללימודים בצורה כלשהי? איך, מה אני עושה? עכשיו, שים לב לעוד דבר. ככל, שים לב, נגיד, אני לומד לצייר, אוקיי? אם אתה תסתכל על צורה ומהות, מופשט ומחויב, אתה תראה שציור זה כאילו הדבר הכי מוגדר. כי אני, הוא יכל להגיד אני ולהגיד הרבה משפטים אחרים, הוא יכל להגיד אני לומד לצייר, לומד לצייר זה כבר שתי מילים מוגדרות יותר, אבל לומד, הוא גם יכל להגיד אני לומד הרבה דברים, וציור לומד לצייר. עכשיו, ככל שהאסוציאציה שלך היא יותר קשורה לצורות היותר מוגדרות, ככה כאילו שיחה יותר... לא נגיד יותר זורמת, אבל נראית יותר הגיונית. זאת אומרת, אם נגיד לך, אני לומד לצייר, ואתה תגיד לו, ואני הלכתי לים. אני אומר לך, אני לומד לצייר, ואתה אומר לו, אני לומד משהו אחר. אני אומר לך, אני לומד לצייר, ואתה אומר לו, אני לומד לצייר משהו. או אני למדתי לצייר. או אני חושב ללמוד לצייר, או אני מכיר מישהו שרוצה ללמוד לצייר. אז מה אתה עושה אם מישהו אומר לך אינפורמציה ואתה רוצה? ואתה רוצה להוסיף על זה מידע, מה אתה עושה, ואתה לא יודע מה להוסיף על זה, מה אתה עושה? אם אני לא יודע, אז אני שואל את עצמי איך אני קשור. אתה צריך בעיקרון, מה הטכניקה? לשאול שאלה. לשאול שאלה. מה אתה עושה? אתה לוקח את מה שהוא אמר, אומר רגע, אוקיי, איזה רעיונות הוזכרו פה, ושואל אפילו מה זה מזכיר לי. נגיד, מה זה מזכיר לי. אז מזה אתה יכול להוסיף אינפורמציה על הדבר. אוקיי? אז מה בעצם הבנו עד עכשיו? מה הבנו עד עכשיו? שאני יכול לא... אם אני רוצה שהוא ייתן אינפורמציה, אז אני שואל את שאלה על המשפט? או שאם אני רוצה להגיד משהו, אז אני אומר משהו שקשור למשפט, כאחד אחד מהמשפט לפעולה לצורה, ואם אין לי רעיון, אז אני שואל את עצמי איך אני קשור לך לצורה. או אם אתה רוצה שאלה יותר פתוחה, תשאל את עצמך מה זה מזכיר לי. אתה לוקח את המשפט, לוקח את הרעיונות, מה זה מזכיר לי. ואם זה לא מזכיר לי כלום, נגיד ציור, כאילו. אין מצב שזה לא מזכיר לך כלום. תסתכל, המילה ציור, יש פחות סיכוי שהיא מזכירה לך משהו, מאשר המילה לומד. המילה לומד יותר כללית, יש יותר סיכוי שהיא מזכירה לך משהו. המילה אני, יש עוד יותר סיכוי שהיא מזכירה לך משהו. אני אומר לך, אני לומד לצייר. אוקיי, מה המילה לצייר מזכירה לי? מה המרכז המשפט על לימוד ציור שלו? האם לימוד ציור מזכיר לי משהו? לא יודע. האם ציור מזכיר לי משהו? לא יודע. האם לימוד מזכיר לי משהו? לא יודע. האם אני לומד, האם המילה אני מזכירה לי משהו? עכשיו, נגיד, אתה גם יכול לשאול שאלות על הדבר. נגיד, אני לומד לצייר. איזה שאלות אתה יכול לשאול, נגיד? יש את השאלות הכלליות. נגיד של מה, מתי, איך, מדוע, למה, מה הסיבה, למה דווקא זה, למה דווקא לצייר, מתי התחלת ללמוד לצייר, כמה זמן אתה לומד לצייר, כל הדברים האלה. אוקיי, עד כאן הבנו את, הבנו את העניין? בוא ננסה לחשוב רגע אם מאחורי השאלות עצמם יש איזה שכל. האם כשאתה שואל למה, מתי, מדוע, כאילו מה המכנה המשותף של השאלות האלה? מה השכל שיש מאחורי השאלות? בן אדם אומר לך אינפורמציה, אתה שואל
שאלה על האינפורמציה שלו. אתה שואל שאלה על האינפורמציה שלו, זה בעצם אומר שהאינפורמציה שלו לא מספקת אותך. נכון? אם מישהו נותן לך אינפורמציה, ואתה שואל שאלה, זה אומר שהשאלה לא סיפקה אותך. זה אומר שמשהו נתן לך אינפורמציה לא סיפקה. שזה גם כסוג של חשיבה, אתה יכול לשאול אוקיי, מה הוא אמר לי? אוקיי. אתה יכול לשאול לך מה אני לא יודע על מה שהוא אמר. זה גם כן סוג של חשיבה. כאילו אני אומר, תיקח את מה שהוא אמר ותנסה לבנות סביב זה סיפור. עכשיו אתה שואל שאלות שיוצרות את הסיפור. נגיד, למה אתה לומד את זה? מתי אתה לומד את זה? כמה אתה לומד את זה? עד מתי אתה לומד את זה? מה יקרה אחרי שתלמד את זה? מה קרה לפני שלמדת את זה? האם אתה מכיר עוד מישהו שלומד את זה? למה בחרת דווקא את זה? איזה סוג של ציור אתה לומד? אוקיי? זה כאילו אומר שיש כאילו נתן לך רעיון. עכשיו אתה, מה שאומרים, לפתח איתו שיחה. אוקיי? יפה. אז קודם כל, מה הבנו עד עכשיו? עד עכשיו הבנו מה לעשות, אבל בעצם הגענו לאוטפוט של איך לייצר שיחה. נכון? עכשיו, מה השאלה הבאה נשאלת? שזה מעניין אותו ואותי. יפה, שיהיה מעניין אותו ואותך. עכשיו, כדי שהשיחה תהיה מעניינת אותך, באופן כללי צריך לשאול את עצמך, כשאתה שואל שאלה, האם באמת זה מעניין אותי לדעת את התשובה. אבל בוא נחשוב לרגע אחד על הצד שלו קודם כל. בוא נניח שאתה רוצה שהשיחה תעניין את הבן אדם השני. בסדר, את עצמך, אתה כבר, אם זה לא עניין אותך, תעבור נושא. עכשיו, בוא נחשוב, כשאתה מפתח שיחה עם בן אדם אחר, יש לנו פה כמה שאלות פתוחות. אחד, שאלה אחת פתוחה, זה איך לגרום לשיחה להיות מעניינת. שאלה שנייה, זה מאיזה נושא להתחיל את השיחה? דרך איפה לפתוח שיחה? איך כמו בשחמט, איזה משפט פתיחה לתת? אוקיי. אז מה בעצם עושים כדי שהשיחה תהיה מעניינת? יפה. עכשיו פה זה יותר... פה צריך קצת יותר שכל. מה גורם לבן אדם שהשיחה תעניין אותו? עכשיו תגיד אתה, נגיד, אם תשאל מישהו איך עושים שיחה מעניינת, אז ייתנו לך את התשובה המטופשת שאומרת, תדבר איתו על מה שמעניין אותו. כן, אבל זה לא בכך, ודרך אגב זה גם לא בכך נכון, כי נגיד שאתה שואל מישהו, מה מעניין אותך לדבר? תלמד, נגיד אתה בא למישהו לא, מה מעניין אותך לדבר? אני אומר לך, בוא נדבר על הכדורסל. אתה מדבר איתו על הכדורסל. אוקיי, יכול להיות שאם היית יותר מתוחכם, היית מדבר איתו על נושא אחר וזה מעניין אותו יותר, וגם כשאתה מדבר איתו על כדורסל, אתה צריך לדעת איך לדבר איתו כדי שזה יעניין אותו. ואז מה, אז מה השכל של הדבר? מה זה שיחה מעניינת? מה ההגדרה של מעניינת? אמרנו את זה קודם. כן, שהוא מרגיש שזה תורם לו. יפה. שיחה מעניינת זה שיחה שגורם לבן אדם השני להרגיש טוב. מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב. למה הוא שוחח איתך? כי זה עושה לו טוב. למה שהוא ירצה לשוחח איתך עוד פעם? כי זה עושה לו טוב. למה שהוא ירצה לא לשוחח איתך עוד פעם? כי השיחה לא עשתה לו טוב. למה שהוא יעדיף לשוחח איתך? כי זה יעשה לו טוב. למה כששם לו יתקשר אליך? כי זה יעשה לו טוב. מה שבעצם אומר, שאם אתה לא רוצה שהוא יתקשר אליך, אתה עושה שהשיחה לא תהיה מעניינת. אבל איך אתה גורם לבן אדם השני שהשיחה תהיה מעניינת? אתה יודע שאתה אומר, איך אני גורם לשיחה הזאת שתגרום לו להרגיש טוב. יפה? ולא משנה מה אתה משוחח איתו. שים לב, לא משנה מה אתה משוחח עם הבן אדם, יש פה תחכום. לא משנה מה אתה משוחח איתו, אתה יכול לעשות את השיחה בצורה שתגרום לו להרגיש טוב, ובצורה שתגרום לו להרגיש טוב, בצורה שלא תשנה. אוקיי? עכשיו, השאלה היא, איך אתה גורם לשיחה? סתם, אתה משוחח עם מישהו על משהו, המוכר במקול, אתה אומר לו, איפה נמצא החלב? נגיד, איך אתה הופך את השיחה למעניינת במובן שתגרום לבן אדם השני להרגיש טוב? מה הנוסחה של הדבר? מה הלוגיקה? זה איך גורם לבן אדם להרגיש טוב? לבנות מה שהוא רוצה. נכון, לבנות מה שהוא רוצה, מה זה טוב? שרצונו מתמלא. אם אתה רוצה לגרום לבן אדם להרגיש טוב, אתה צריך לתת לו את מה שהוא רוצה, את מה שהוא חושב שהוא רוצה. עכשיו, ואיך אתה יודע לתת לו את מה שאתה חושב שהוא רוצה? שלב ראשון יודע שאתה שואל את עצמך... מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? יפה, עכשיו, מה זה מה הוא רוצה? מה זאת אומרת מה הוא רוצה? אתה פוגש מישהו בעבודה באיזה מקום, לקוח, אז אתה אומר, מה הוא רוצה? לא פשוט מה הוא רוצה. עכשיו, יש את הדברים הכלליים שאנשים רוצים. יש את הדברים הפרטיים, יש את הדברים הכלליים. מה אנשים רוצים באופן כללי? בדרך כלל, זה לא מחויב, אבל בדרך כלל מה אנשים רוצים באופן כללי? להרגיש מוערכים, להרגיש אוהבים אותם, להרגיש שהם שווים משהו, וכו' וכו'. ויש אחר כך את הרצונות יותר פרטיים. הוא רוצה להתקבל לעבודה, הוא רוצה קידום, הוא רוצה אינפורמציה, הוא רוצה
יש את הרצונות הספציפיים, הוא רוצה עכשיו לשאול שאלה ספציפית על משהו. אוקיי. אז איך אתה גורם לשיחה להיות מעניינת? אתה צריך ברמת האידיאל, אתה צריך בכל פעם שאתה מוסיף אינפורמציה, או בכל פעם שאתה שואל שאלה, ואתה מראש כבר צריך לחשוב על התשובה שהוא יכול לתת לך, לשאול את עצמך איך האינפורמציה הזאת תמלא לו את הרצונות שלו. זה הנוסחה העקרונית, ברמה העקרונית. יכול להיות שתגיד לא יודע איך לעשות את זה, אבל ברמה העקרונית, כל משפט שאתה זורק לשיחה, וכל שאלה שאתה שואל, אתה מראש צריך לחשוב איך השאלה הזאת או איך המשפט הזה ישפיע על הרצונות של הבן אדם השני, הרצונות הכלליים. שים לב, הרצונות הכלליים, לא רק מה, הוא התחיל לדבר איתי על כדורסל, דיברתי איתו על כדורסל. אתה צריך בכל משפט שאתה אומר להגיד, רגע, הצורה שאני אומר את זה, המשמעות שאני אומר את זה, איך זה ישפיע על הרצונות של הבן אדם השני? עכשיו, פה אתה צריך להיות עוד יותר מתוחכם, כי אתה בעצם צריך לשים לב למשמעות של המילים שלך, אם אתה תגיד ככה, אם אתה תגיד ככה, איך זה משפיע על איך שהוא חווה את הדברים ביחס לרצונות שלו. בוא ניתן דוגמה. אני אתן לך דוגמה, סתם דוגמה. נגיד שאתה מדבר עם מישהו על... כלומר, נניח. ואז אתה נגיד אומר לו, נגיד, מה היה אתמול במשחק? הוא נותן לך תשובה. אני אגיד לך סתם דוגמה קטנה, נגיד שאתה אומר לו, אתה יודע מה היה אתמול במשחק? מה ההבדל בין אתה יודע למה היה אתמול במשחק? מה ההבדל? אוקיי, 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 נכון, אמת, אבל אם הוא יודע, זה מביא לך, זה מביא יתרון. בוא נניח שאתה שואל אותו שאלה, שאתה יודע שהוא יודע את התשובה. נניח שאתה שואל אותו שאלה, שאתה יודע שהוא יודע את התשובה. עכשיו אם אתה תגיד לו, מה היה אתמול במשחק, אתה בעצם מתייחס אליו כמו למקור אינפורמציה. אז הוא יכול להגיד לך, לך לגוגל, תחפש מה היה אתמול במשחק. אבל אם הוא אומר לו, אתה יודע מה היה אתמול במשחק? בעצם מה אמרת? הגדלת אותו, נתת לו יתרון, אומר לך, כן, אני יודע. כלומר, כאילו, הרגיש, וואו, אני יודע. וזה דברים שנראים קטנים, אבל אני אומר לך ששתי שיחות תנהל אותן עם הבן אדם. שני אנשים ינהלו את אותו שיחה, אחד יגיד לו, בואו, תגיד לי, אתה יודע? אתה מבין? אתה זוכר? והשני יגיד לו, מה היה? או מה קרה? או שיגיד, נגיד אם תשאל מישהו, מה קרה? הוא יגיד, כן, הוא שאל אותי שאלות, לא. תגיד לי, אתה זוכר מה קרה? וואלה, זו הייתה שיחה מעניינת, הרגשתי טוב בשיחה הזאת. למה? בהנחה שהיה לו תשובות שהוא ידע. Okay. למה? כי זה כאילו בתוך כדי הוא גם כן מילא את האגו שלו, כן? אני יודע, אני זוכר, אני מבין. עכשיו, כל שאתה מקל לחומר, אם אני אומר לו, תגיד, אתה יכול לעזור לי רגע להזכיר לי מה קרה? וואו, אני עזרתי לו. כי אתה מבין, עכשיו, בכלל דיברתי אותו על משהו. תוך כדי זה הוא הרגיש שהוא... זה כאילו הדברים שאתה יודע שהוא רוצה בלי קשר, ואתה תוך כדי שיחה אתה מוסיף את ה... אוקיי, עכשיו בוא ניתן לדוגמה. אפשר לתת אלפי דוגמאות כאלה. לא, אלפי דוגמאות. נגיד לכל מיני מילים. נגיד שאתה שואל מישהו, בוא ניתן לדוגמה. נגיד שאתה שואל מישהו שאלה, ואין לו תשובה. מה אתה עושה? עוד פעם, נגיד שאלת מישהו שאלה, ואין לו תשובה. עכשיו, מה בעצם עשית? גרמת לו לשיחה להיות לא מעניינת. למה לא מעניינת? כי השיחה גורמת לו להרגיש רע, כי אין לו תשובה, הוא הגיע למבוי סתום. אוקיי? אז אם נגיד, השאלה, נגיד שמישהו שוחח לך על איזה נושא, ואתה שואל אותו שאלה, ואין לו תשובה, מה אתה עושה? אז קודם כל, גם צריך מיומנות לדעת גם איך לשאול את השאלה מלכתחילה, כדי לחסוך את המצב שלא תהיה לו תשובה. עכשיו, איך עושים, איך שואלים שאלות בצורה שאתה חושב שלא תהיה לו תשובה, ואיך שואלים שאלות בצורה שאתה חושב שתהיה לו תשובה, ואם אין לו תשובה, איך אתה מוביל לו תשובה? עכשיו, דרך אגב, זה משהו דיברנו קודם, אם אתה זוכר שמישהו שאל אותך שאלה, ואמרת לו, תקשיב, צריך לדעת לשאול את השאלה שלא תהיה לו תשובה, אתה זוכר? תמור. כן? אוקיי, אני אומר אופן, נגיד שאתה שואל מישהו שאלה, איך תגדיל את הסיכוי לכך שתהיה לו תשובה? ואיך תקטין את הסיכוי לכך שתהיה לו תשובה? לפי מה שאתה רוצה, אם אתה רוצה לסיים שיחה, תשאל שאלה שאין לו תשובה. ואם אתה רוצה שהשיחה תציק לו, שהוא ירצה לסיים אותך, תשאל הרבה שאלות שלו תשובות, והוא ירגיש לו נוח, ירצה לסיים. אתה רוצה שיהיה לו כיף, תשאל שאלות שיש לו תשובות.
עכשיו, אם אתה רוצה שהוא ירגיש שהוא מיוחד, שים לב, אם אתה רוצה שהוא ירגיש שהוא מיוחד ושהוא מוכשר, תשאל אותו שאלות, שיהיה לו תשובות, אבל שאלות שהסיכוי שיהיה לו תשובה קטן. אם אתה תשאל שאלות כלליות, אם אתה תשאל שאלות שיש סיכוי גדול שתהיה לו תשובה, ותהיה לו תשובה, הוא פחות ירגיש ייחודי כשהוא נתן את התשובה. הוא גם פחות ירגיש שאתה מתייחס אליו באופן אישי. אוקיי? אבל אם אתה תשאל שאלות שיש פחות סיכוי שתהיה לו תשובה, אז, והוא ייתן לך תשובה, אז הוא יגיד, וואו, הוא מתעניין בי, כאילו, באמת יש לי אינפורמציה, כאילו, באמת עניין אותי, עניינתי אותו. עכשיו בוא נדבר באופן, קודם כל באופן כלי, איך, מה גורם לכך שבן אדם תהיה תשובה על שאלה או לא תהיה תשובה על שאלה? מה גורם? זה תלוי בידע שלו. כן, אבל איך אתה שואל את השאלה בצורה שמגדילה את הסיכוי שתהיה לתשובה או בצורה שמקטינה את הסיכוי שתהיה לתשובה? לפעמים יכולה ואפשרי. תסביר, מה זאת אומרת? שאם את שואלת את השאלה, כמו אתמול שדיברנו, מה מחייב את הדבר לקרות ואז... לא, אבל תסביר את המהות של, הטריק. מה מהות הטריק? מה המהות של איך אתה שואל שאלה שיש יותר סיכוי של תשובה? אתה שואל שאלה? יש פחות סיכוי של תשובה. שואל אותה בצורה מחויבת, מה בדיוק קרה? בסדר, אבל בצורה מחויבת. המילה מחויבת, אתה צריך להחליף אותה פה. למרות שהיא נכונה, אבל צריך להחליף אותה. המילה מחויבת היא לא מדויקת. יש מילה יותר מדויקת. שואל שאלה מוגדרת. ככל שהשאלה יותר מוגדרת, ככה הסיכוי שתהיה תשובה קטן יותר. אני אחדד את זה יותר. ככל שהתשובה צריכה להיות יותר מוגדרת, ככה הסיכוי למצוא את התשובה קטן יותר. נגיד, אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה בעולם, שאני עושה אותה הרבה, נגיד שאני שואל מישהו, מה אתה יודע? הוא מתבלבל, שותק, אמר לו, מה אתה זוכר? מה אתה יודע זה לא מוקד, מה אתה זוכר זה פחות. אם הוא לא זוכר, מה אתה חושב? וואלה, לא חושב. מה נראה לך שיכל לקרות? תגיד, יש מישהו, מה קרה אתמול? מה אתה זוכר שקרה אתמול? מה אתה חושב שקרה אתמול? או מה נראה לך שיכול היה לקרות אתמול? או תגיד לי, מה תיאורטית יכל לקרות אתמול? סינר, הוא לא יודע גם מה נראה לו שיכל לקרות אתמול, מה תיאורטית יכל לקרות אתמול? או מה אולי תיאורטית קרה אתמול, אתה מוסיף, עכשיו שים לב, ככל שיש יותר מילות ספק בשאלה, ככל, אז יש לך בעצם יותר טווח, יש כאילו יותר מרווח לטעות, אז הבן אדם יכול זה, כי למה? כי יש אנשים, נגיד שהקשיבו למה שאנחנו מדברים, או יודעים חלק מהדברים, אבל אז הם משוחחים, הם שואלים שאלות, אומרים, אבל השיחה הייתה על הפנים, למה? כי אתה שאלת שאלות מוגדרות, בן אדם השני לא יודע מה לענות לך, אז עוד פעם דפקת השיחה. עכשיו פה צריך להתחיל, לפות זה כאילו סוג של מינונים כאלה. כי אם אתה שואל שאלות כלליות מדי, אז עוד פעם השיחה יכולה להתפזר לכל מיני מקומות שאתה לא בהכרח רוצה שהיא תגיע לשם. הדבר שני, השיחה היא גם פחות אישית. כי זו הייתה שיחה יותר כללית. עכשיו יש אנשים שיגידו לך שהשיחה יותר זורמת כשאתה שואל שאלות פתוחות כאלה, כלליות. או מה, נגיד, מה אתה זוכר שאלת? שאלה כללית כזאת. אבל אז הבן אדם נותן לך תשובה, כשאתה שאלת אותו את השאלה, הוא הרגיש יותר בנוח עם השאלה, שים לב. כשאתה שואל מישהו שאלה, שיש יותר סיכוי שהוא ייתן לך תשובה, הוא מרגיש יותר בנוח עם השאלה, אבל כשהוא נתן תשובה, הוא מרגיש פחות מאושר מזה שהוא נתן את התשובה. כי האתגר שהצבת בפניו היה קטן יותר. למדת מה אמרתי? ואם אתה שואל שאלה שאין כמעט סיכוי שהוא ייתן, נגיד אתה שואל מישהו, נגיד, הוא אומר לך, אתמול הייתי בים, מה עוד עשית אתמול? כאילו כל תשובה כמעט הוא יכול לתת לך היא תתקבל, אין פה הרבה מה לטעות. אבל אם אתה אומר לו, ואיך היה בים, אז זה שאלה יותר ממוקדת עכשיו. עכשיו שים לב. אם נגיד מישהו לך, אתמול הייתי בים, מה עוד עשית אתמול? עכשיו, אתה שואל אותו את השאלה, השאלה לא מלחיצה אותו. השאלה לא מלחיצה, כי יש הרבה תשובות אפשריות, היא לא מוגדרת, יש הרבה תשובות שיכולות להתלבש לשאלה. אבל בצד שני, כשהוא נותן לך את התשובה, יכול להגיד לך, סתם, הייתי לא יודע מה. כאילו... בדרך אגב, זה גם כן עוד טריק, לאם אתה רוצה פתאום להסתעף לנושא אחר, תשאל שאלה יותר כללית, ודרך זה עוברים לאיזה נושא אחר. אז כאילו, כי אם אתה שואל שאלות מוגדרות, אתה נתקע לתוך אותו נושא פנימה. אם אתה שואל שאלות פתוחות, אתה יכול לצאת החוצה. עכשיו, לעומת זאת, אם הוא ייתן לך, נגיד, שומע, נגיד, הוא אומר לך דוגמה, סימן, נגיד,
אתמול הייתי בים, מה עוד עשית אתמול? הוא נותן לך את התשובה, ואז הוא אומר, טוב, זה לא המעניין השיחה הזאת. אבל אם אתה אומר לו, ואיך היה אתמול בים? אז תסתכל. כשאתה אומר לך אתמול בים, השאלה אתה מלחיצה. כי הוא לא יכול לזה, הוא צריך לתת לך תשובה ספציפית. אבל בצד שני, כשהוא נותן לך את התשובה, אז השיחה היא יותר מעניינת כאילו, במובן שהיא כאילו יותר קשורה פרסונלית לבן אדם. אוקיי? אתה מה את הכוונה? מה אתה מבין? שברגע שהוא עונה על שאלה שיש לו פחות אפשרות לתשובה, אז... הרי כשאתה שואל את השאלה... יש לו פחות כאילו אפשרות... אפשרות לתשובה, אז יותר נהנה מלתת את התשובה. הוא אומר, מלחץ יותר מהשאלה, אבל הוא יותר נהנה לתת את התשובה. כי אז... הוא כאילו מרגיש שהוא מילא לך חיסרון יותר מוגדר. עכשיו, אתה צריך לשים לב, כשהבן אדם עונה לך, אז אתה צריך להיות מסוגל לשים לב כמה הוא הרגיש בנוח עם השאלה. כי לפעמים אדם שעושה אותו שאלה מוגדרת, הוא מרגיש לחץ. אתה מבין? עכשיו, אני יכול להגיד לך עוד דבר, שלפעמים אנשים לא יודעים מה לענות לך, כי השאלה היא לא מוגדרת. כי היא לא מוגדרת. לפעמים יש מצב שבן אדם, תשאל אותו שאלה, והיא לא, ובגלל שלא הגדרת לו, אז הוא לא יודע מה לענות לך. למה הוא לא יודע מה לענות לך? כי יש לו מלא תשובות אפשרות והוא לא יודע מה לבחור. אתה יודע מה אני אומר? לפעמים אתה יכול לשאול מישהו להגיד, אתמול הייתי בעיה, מה עוד עשית אתמול? לא יודע. למה? מה לא יודע? אתה לא יודע מה עוד עשית אתמול? בגלל שיש כל כך הרבה תשובות, אז הוא כבר לא יודע מה לענות. לכן לפעמים דווקא הטקטיקה היא הפוכה, צריך לשים לב, רגע. הוא לא יודע, או כאילו הוא לא יודע כי אין לו אינפורמציה, או הוא לא יודע כי יש לו הרבה תשובות אפשריות. ואז אתה לפעמים צריך לעשות טקטיקה הפוכה, למקד את השאלה. למקד את השאלה כדי כאילו לצמצם במוח שלו את האופציות. כאילו יש לו הרבה אופציות, אתה לא יודע מה, צריך למקד כדי שהוא ידע את התשובה למה כדי שהשיחה תוכל להמשיך להתקדם, צריך דווקא למקד את, למקד את השאלה. אוקיי? בוא, אוקיי, אז קודם כל מה הבנו עד עכשיו? מה הבנו בעצם? בנוגע למעניינת? כן. אז שזה תלוי כל השאלות ששואלים. אם אתה רוצה ששיחה תהיה מעניינת עם בן אדם שני, מה אתה צריך לעשות שיתעניין אותו? לפני לא תעניין אותך, תעניין אותך נגיד שלא אכפת לו, אתה רוצה שיתעניין אותו. מה אתה צריך לעשות לפני ותוך כדי השיחה, ברמה הכי כללית, כשאתה מדבר עם בן אדם, אם אתה רוצה שהשיחה שלך איתו תהיה מעניינת אותו? לקבוע מינון ל... יש משהו לפני כן. לשאול את עצמך, מה אני חושב שהוא... רוצה. רוצה. מה הדברים שאני חושב שהוא רוצה? עכשיו, מה אני חושב שהוא רוצה לדבר? מה אני חושב שהוא רוצה לשמוע? משהו אחר? משהו אחר. מה משהו אחר? מה אני חושב שהוא רוצה? באופן כללי. מה אני חושב שהוא רוצה? הוא רוצה להרגיש יותר ביטחון עצמי? הוא רוצה להרגיש שאומרים לו את האמת בפנים? הוא רוצה להרגיש שמחניפים לו, הוא רוצה להרגיש טוב, הוא רוצה להרגיש רע, הוא רוצה להרגיש ביקורת, הוא רוצה להרגיש שלווה, הוא רוצה להרגיש עושר, הוא רוצה להרגיש מוטיבציה, מה הוא רוצה? מה הדברים שהוא רוצה באופן כללי? אוקיי, זה גם בעיה לזהות את זה, אבל... אה? זה לא תמיד כזה פשוט לזהות את זה, אבל... איזה מילה שכחת? נו? לא תמיד. לא, לא. לא תמיד קל? לא, לא. עוד שתי מילים. כרגע? ו? כרגע? ו? לי כרגע. גם הוא כרגע. בסדר, זה למה, אתה אומר, זה לא תמיד קל. לי כרגע זה לא תמיד קל. אוקיי, אל תדאג, תהיה ילד גדול, תדאג. יש את הדברים הכלליים שבן אדם רוצה. יש דברים הכלליים שבדרך כלל הוא רוצה. כי יש אנשים שלפעמים דווקא נגיד יותר מדי אוהבים את עצמם, נגיד, והוא אומר, אני עכשיו רוצה שמישהו יעביר אליי ביקורת, נגיד. זה לא מחויב שכולם רוצים את הדברים. אתה יודע, פתאום בן אדם יכול לרצות בדיוק ההפך. עכשיו, איך אתה מזהה את זה? אבל איך נגיד אתה יכול לזהות תוך כדי שיחה מה בן אדם רוצה? יש בזה תחכום, אבל איך אתה יכול לזהות תוך כדי שיחה מה בן אדם רוצה, או להעריך מה בן אדם רוצה? נגיד, כשנותן לך תשובה, אתה רואה איפה הוא מדבר יותר בנוחות, איפה הוא מדבר פחות בנוחות. ואז אתה אומר, רגע, למה כשהוא דיבר על החלק הזה של השיחה, הוא דיבר יותר בנוחות, פה הוא דיבר פחות בנוחות, למה פה הוא הוסיף מידע, פה הוא קיצר מידע? כי פה הוא מרגיש לו יותר טוב, למה הוא מרגיש לו יותר טוב, מה זה נותן לו? שואל מישהו שאלה, נגיד, מה עשית אתמול?
אז הוא מספר לך משהו, ובחלק מסוים הוא מוסיף, הוא מרחיב את האינפורמציה, חלק מסוים הוא מצמצם אותו. למה הוא צמצם פה? למה הוא רחיב פה? והנה, לפי זה אתה יודע, מה נגיד, ואז הוא אומר, אוקיי, איזה רצון זה מילה אצלו? איזה רצון, נגיד, במקום שהוא סיפר על עצמו, הוא פירט יותר או פירט פחות? אתה יכול להגיד, לא, הוא פירט יותר. זה אומר שהוא רוצה לפרט. איזה חלקים כשהוא פירט יותר, הוא פירט אותם יותר? וגם כשהוא סיפר על עצמו, הוא סיפר איזה חלקים בסיפור על עצמו הוא סיפר יותר? איזה חלקים הוא סיפר בקול יותר גבוה? איזה חלקים הוא דיבר איתם בצורה של יותר עובדות ובצורה של יותר פירושים? שאתה יכול לשים לב דרך זה, אתה יכול לראות כאילו מה החיסרון שלו. ואז אם אתה רוצה, אתה פשוט מפתח את ה... אתה כאילו גורר אותו, אתה שואל שאלות שיובילו לתשובות שאתה חושב שהוא רוצה לענות אותן. על זה צריך, אתה יודע, זה כאילו... זה כבר עוד הסתעפויות של, ה... של הדבר הזה. אוקיי, אז מה אנחנו רואים בעצם? אם אתה רוצה ששיחה תהיה מעניינת, מה צריך לעשות? מה הכי חשוב? לבדוק מה הבן אדם רוצה. מה הוא רוצה במה? באופן כללי. יפה, באופן כללי. מה הוא רוצה באופן כללי עכשיו? יש מה הוא רוצה באופן כללי ויש מה הוא רוצה באופן יותר פרטי. לא הכי פרטי, יותר פרטי. מה זה אומר? באופן ספציפי. איזה רצונות ספציפיים אותו אני חושב שאותו אדם רוצה. יש מה הבן אדם רוצה באופן כללי להרגיש שאוהבים אותו, נניח. למרות שיש אנשים שדווקא אם תשדר להם שאתה אוהב אותם זה לא יעשה להם טוב. הוא נגיד רוצה להרגיש שהוא... שלא אוהבים אותו, ובכל זאת הוא חושב את מה שהוא חושב. זה הקטע שלו. אבל יש רצונות יותר פרטיים. נגיד, הוא כרגע בתפקיד כזה וכזה, והוא חשוב לו ככה וככה. אוקיי, אז זה בעצם הבנו איך, באופן כללי נתנו כמה דוגמאות לאיך לעשות שיחה מעניינת, אוקיי? עכשיו, איך בעצם אתה מתחיל שיחה? איך אתה מתחיל שיחה? איך מתחילים שיחה? אז קודם כל נגיד אמרו לו שלום. בסדר, שלום אתה גם מרגיש בנוח איתך, נניח. אבל מאיזה, את הרצף הסיבה תוצאה של השיחה, מאיפה להתחיל אותו? אז פה יש כמה תשובות. יש כמה תשובות. תשובה ראשונה, תתחיל סתם משהו ותראה לאיפה זה יתגלגל. תתחיל מה שלומך, מה קורה, מה אתה עושה פה, תראה לאיפה זה יתגלגל. אבל לפעמים, ופה זה נכנס לתחכום מסוים, לפעמים אתה רוצה לדבר איתו על משהו. אז אתה בראש שלך צריך לבנות מהלך של סיבת הוצאה שתגיע לאיזה נושא. נגיד, אומר, אני רוצה לדבר איתו על העלאה במשכורת. אז אתה אומר שהוא ייתן לי העלאה במשכורת. ואז, בוא נגיד על זה שאתה רוצה להגיד לו שיכול להיות שיפטרו אותו. נגיד. אתה אומר, אוקיי, איך אני יכול להגיד לו את זה תוך כדי שיחה? איך אני יכול לרמוז את זה תוך כדי שיחה? אז אתה אומר, אוקיי, יש לנו את הרעיון שאני רוצה לבקש על ה... איזה רעיון אפשר לשים לידו? איזה דבר יכול להוביל לבקשת העלה? נגיד, קושי כלכלי. אתה רוצה לדבר עם מישהו שאין לך את המשכורת. איזה דבר יכול לגרום למישהו שירצו שלא לו את המשכורת? קושי כלכלי. נגיד, או תחרותיות או משהו. בוא נגיד קושי כלכלי, כי אפשר להגיד גם הרבה סיבות שבנאדם בגללם ירצה שלא לו את המשכורת. יכול להיות שאין לו קושי כלכלי. אבל הוא אומר, שם מרוויחים יותר. למרות שאם לא שום קושי כלכלי, מה אכפת לה שם מרוויחים יותר? וקושי כלכלי תמיד קיים. עכשיו נגיד שיש לך קושי כלכלי, עכשיו אתה אומר, טוב, איך אני מגיע לנושא של קושי כלכלי? דרך זה נגיד שאני מדבר על המצב במדינה. איך אני מגיע למצב במדינה? דרך זה שאני מדבר על הבחירות. איך אני מגיע לזה שאני מדבר על הבחירות? דרך זה שאני מדבר על החדשות. איך אני מגיע לחדשות? דרך מה שהיה אתמול בערב. מה עשית אתמול בערב? מה זאת אומרת התשובה? לא כזה, אתמול בערב ראיתי חדשות וזה וזה, ואתה בדיוק דיברו על הקטע הפוליטיקה, מה אתה חושב על הפוליטיקה? ואז הוא נותן לך איזו תשובה, ואז אמרו לו, אתה יודע, מה אתה חושב על הקטע של הפוליטיקה בקטע של המצב הכלכלי? ואז הוא נותן לך תשובה, ואז אמרו לו, אתה יודע, המצב הכלכלי מאוד קשה, ואז הוא אומר לך איזה משהו, ואז אמרו לו, אתה יודע, אני חושב בקשר עליו במשכורת. אתה כאילו בונה את המהלך, ואתה שואל שאלה, הוא נותן משהו, אתה מתעלם, ממשיך. עכשיו, למרות שאם אתה מתוחכם, אתה גם יכול לקחת את מה שהוא אמר לך, ודרך זה כאילו בכלל, שזה כאילו בכלל דרך מה שהוא אמר. או לפעמים אתה יכול כאילו דרכו להמשיך עוד איזה כמה סיבובים, וכאילו, אז פתאום לחבר את הכל במקחת למה שאתה רוצה. הבנת את זה? מה הבנת? אתה יכול להוביל בן אדם לדבר על משהו, על פי שהוא על זה שאתה בונה את זה במהלכים אחורה, או קדימה. תן דוגמא. נגיד, אני רוצה לדבר על מכוניות.
עם מישהו? עם מישהו, כן. אוקיי. אבל זה שאני רוצה, זה שאני רוצה לקנות, לטוס איתו לחו"ל. אז אפשר להגיד... אבל תגיד שאתה לא רוצה להגיד לו את זה ככה. אתה רוצה את זה כאילו יעלה באופן אקראי לשיחה. אז אני... אז אתה אומר, אוקיי, זאת התוצאה הרצויה. איזה סיבות יכולות להביא לתוצאה הזאת? איזה רעיונות יכולים להוביל לרעיון של... לרעיון של לטוס איתו לחו"ל? איזה רעיונות יכולים להוביל? לטוס איתו לחו"ל? או דרך... עכשיו תלמד שגם פה יש שיחה, גם פה יש שיטה. זה לא אקראי. תראה, אתה נגיד אומר, על מה אני רוצה לדבר איתו? על זה שאני רוצה... תלמד, תסתכל, רוצה לטוס איתו לחו"ל. בסדר? מה יש לנו פה? כמה דברים? ארבע. אתה יכול להגיע ל"אני רוצה לטוס איתו לחו"ל" או דרך מה אני רוצה, או דרך נושא שקשור לטיסות, או דרך לדברים שקשורים אתה, אתה והוא, או דרך דברים שקשורים לחו"ל. יש לך פה כמה פרצות, רק תבין את החשיבה. אני רוצה לדבר איתו או שאני רוצה לטוס איתו לחו"ל. עכשיו, אתה יכול לשרבב את זה דרך מה אתה רוצה בחיים, מה אני רוצה לטוס לחו"ל איתך. אתה יכול לשרבב את זה דרך טיסות. כאילו אתה איכשהו השיחה קשורה לטיסות, ואז מגיעים ושאתה רוצה לטוס איתו לחו"ל. אתה יכול לשרבב את זה דרך דברים שאתה והוא עשיתם ביחד, אז בוא נטוס לחו"ל. אתה יכול לשרבב את זה דרך דברים שקשורים לחו"ל, אז בוא נסתם לטוס לחו"ל. ואם אתה מספיק מתוחכם, אז כדי שזה יראה מאוד הגיוני שפתאום אמרת לו שאתה רוצה לטוס איתו לחו"ל, אתה מוודא שבשיחה יהיה גם דברים שקשורים לרצונות שלך באופן כללי, גם דברים שקשורים לטיסות, גם דברים שקשורים לדברים שאתה והוא עשיתם במשותף, וגם דברים שקשורים לחו"ל. ואז זה כאילו מתבקש שתגיד לו, אני רוצה לטוס איתך לחו"ל. זה, הבנת? יש פה ש... עכשיו, ככל שיהיה יותר רעיונות, שכאילו שהם נגיד קשורים לרוצה, קשורים לטוס, קשורים לטוס, קשורים לחו"ל, ככה ממילא, אני רוצה לטוס איתו לחו"ל, כאילו יראה יותר מתבקש. תסביר את זה. שבשביל להגיע לתוצאה הזאת, שאני רוצה לעשות איתו משהו, שאני רוצה לבקש ממנו משהו, אז אפשר, כדאי לדבר על כמה שיותר דברים שקשורים לעניין. כאילו אם זה אני רוצה לבקש משהו, רוצה לטוס איתו לחו"ל, לדבר איתו על דברים שקשורים אליי, אלינו ביחד, על חו"ל ועל טיסות. אז יותר קל להגיע ל... עכשיו בוא נגיד שאתה רוצה לדבר איתו, בוא נגיד שאתה רוצה לדבר איתו על טיסות. בסדר? נגיד אתה אומר, אני רוצה להגיע ל... אני רוצה לטוס איתו לחו"ל דרך נושא טיסות. אבל למה שפתאום נדבר איתו על טיסות? אז איך אתה יכול לדחוף את הנושא של טיסות לתוך שיחה? יש פה שיטה, אתה גם תראה את השיטה. אתה אומר, אני רוצה לדבר איתו על זה שאני רוצה לטוס איתו לחו"ל, ואני רוצה שנגיע לנושא הזה דרך הסתעפות של נושא שנדבר על טיסות. כן, רוצה דרך טיסות, דרך הטיסות רוצה לדבר איתו על זה. שאתה אומר, אבל איך אני יכול לתוך כדי שיחה להתחיל לדבר איתו על טיסות? מה קשור טיסות? אוקיי, אז איך מדברים על טיסות? מה יכול לגרום לנו לדבר על טיסות? כן, אז מה השיטה לדעת מה יכול לגרום לך לדבר על טיסות? יש שיטה גם לדעת מה יכול לגרום לך לדבר על טיסות. עכשיו, אז אם אתה סתם תשאל מישהו, מה יכול לגרום לך לדבר על טיסות, אז הוא יגיד לך, אוקיי, השאלה הבסיסית, תשאל את עצמך, מה מזכיר לך טיסות? איזה דברים עושים לך אסוציאציה של טיסות, ואז אם נדבר עליהם, דרך זה תוכל לקפוץ את טיסות. אתה הבנת? מה הבנת? לבדוק איזה דברים נותנים אסוציאציה של טיסה. אני לא אמרתי צריך, אמרתי אפשר. אבל יש שיטה יותר מתוחכמת מזה, שהיא יותר נכונה, מהותית. אתה צריך להבין שטיסה... זה צורה של משהו. טיסה זה צורה. עכשיו אתה יכול להגיד, טיסה זה צורה של הרבה דברים. אתה צריך להגיד, טיסה היא בעצם חלק מכמה קבוצות. היא קבוצה של כלי רכב, היא קבוצה של התפתחויות טכנולוגיות. כאילו, אתה יכול לקחת כמה קבוצות שבתוכם הטיסה היא תוכל להיות צורה שלהם. נגיד לדוגמה, מה שאמרת, נגיד התפתחויות טכנולוגיות. נגיד שאתה מדבר עם מישהו על התפתחויות טכנולוגיות, ואז אתה מדבר איתו על התפתחויות טכנולוגיות של טיסה, ואז פתאום הוא בא לך לטוס. עכשיו, איזה נגיד עוד משפחות, איזה עוד נושאים כלליים יכולים להכניס לתוכם את הנושא של טיסה? כאילו, המושג טיסה הוא צורה של איזה עוד מהויות, נגיד?
נגיד כלי תחבורה, נגיד, נגיד המצאות, נגיד מה עוד מייצא בטיסה, נגיד ענפי מסחר, נגיד דברים שקשורים לסחר בינלאומי, דברים שקשורים למה עוד טיסה קשורה, נגיד? לדברים מסוכנים, לדברים מסוכנים, לדברים שצריך ביטוח עבורה, כל מיני כאלה. אז אתה יכול לדבר איתו על חברות ביטוח, אז מה חברות ביטוח, אתה אומר לו, כן, יש לנו ביטוח טיסות, אתה יודע, תגיד לי, מה אפרופו טיסות, מה בא לך שנטוס? אתה לוקח, אתה מבין את הכוונה? תסביר את זה. צריך לבדוק לאיזה... אוקיי. אתה אומר צריך, אני אומר אפשר. בסדר. כדאי, נדעת. לבדוק לאיזה דברים הנושא שאני רוצה לדבר עליו קשור מבחינת חלק, צורה, מהות. כאילו, מה המכנה המשותף הרחב שדרכו? כן, שדרכו אפשר... לאיזה קבוצה יכול להיות שייך הרעיון הזה? שזה קטע של מהות וצורה. אתה יכול להגיד, המהות היא דברים שמצריכים ביטוח. המהות היא מקומות שאפשר לקנות בהם בזול משהו, והצורה היא טיסה. נגיד מסעדות, דרך מסעדות, סוגי אוכל, אוכל של אוכל במטוסים, טיסות, הגענו, איפה שרצינו, הגעת ליעד. בדרך זה. בדרך זה, יפה. אז מה זה בעצם כשאתה מפתח עם בן אדם שיחה, אם אתה מראש רוצה לדעת, לדבר איתו נושא מסוים, אז תנסה לעלות נושא שנראה לך שיש הקשר בין מה שאתה רוצה לדבר איתו לדבר עצמו. מה עוד יש להבין בנושא הזה? אתה רוצה את הדוגמה או משהו? אז בוא נחשוב רגע, אם נגיד שיחה נתקעת, אז אמרנו לשאול שאלות עליה. שיחה נתקעת, נכון. נגיד שיחה נתקעת, אתה אומר אוקיי, מה אמרנו עד עכשיו? מה אמרנו עד עכשיו? בוא נשאל איזה שאלה. עכשיו איזה שאלה יכולה להיות? שאלה יכולה להיות, נגיד לדוגמה, למצוא סתירות בדבר. כמו שזה יכול להלחיץ שאלה כזאת, אבל נגיד למצוא סתירות, או נגיד לשאול שאלות. עכשיו אתה יכול לשאול כל מיני סוגי שאלות, אתה יכול לשאול שאלות של למה דווקא זה ולא אחרת. ויש את השאלות הכלליות של מה גרם לזה לקרות. יש שאלות שהן הכי כלליות, כאילו למה זה ככה ולא אחרת, זו שאלה הכי כללית. ויש שאלה עוד יותר כללית, השאלה הכי כללית... לא, השאלה הכי כללית בעולם, זה למה התכוונת. השאלה מה היא השאלה הכי כללית בעולם. כי מה זה מהות? כאילו אתה אומר מה? מה זה עד הסוף. עכשיו, עד הכלום, כשמגיעים לכלום. עכשיו תראה, השאלה מה זה היא שאלה כללית, אבל היא כאילו שאלה שהיא כאילו לא מתוחכמת. כאילו נגיד שמישהו אומר לך, נגיד אכלתי במסעדה. אתה יכול לשאול אותו, תן אינפורמציה למסעדה, כאילו מה היה במסעדה, כאילו תוסיף עוד אינפורמציה, ויש לו שאלה של למה. למה זה כאילו סיבתיות, כאילו מוסיף איזה סוג של עומק לשיחה. זאת אומרת, יש שאלות, שזה גם כן עוד משהו, יש פה איזה המון זוויות, נגיד יש שאלות שהן מוסיפות מידע, יש שאלות שמוסיפות תחכום. נגיד השאלה מה היה שם, זה הוספת אינפורמציה. השאלה למה זה היה ככה, זה כאילו משהו יותר חשיבתי, יותר סיבה תוצאה. לדוגמה. עכשיו אתה כעיקרון, כשמישהו אומר לך משהו ואתה נתקע בשיחה, קח את מה שהוא אמר, תשאל אותו למה זה קרה ככה ולא אחרת. נגיד שמישהו אומר לך, ואז עשינו ככה וככה. אתה לא יודע מה להמשיך, שאל אותו, ולמה עשיתם ככה וככה? ראית, כאילו אין פה... עכשיו, אתה הבנת? כן. דבר נוסף, עוד דבר, שים לב לעוד שיטה להרחיב שיחה. רגע, נגיד שמישהו אומר לך, ואז עשינו ככה וככה, והגעת למבוי סתום. עכשיו אתה צריך לקחת, יש בזה שכל בדבר, אתה צריך לקחת את מה שהוא אמר, ולבדוק איזה חלקים במה שהוא אמר, הוא אמר אותם בצורה לא מוגדרת, ולבקש ממנו להגדיר אותם. אתה מה אתה אומר עכשיו?